בעיית הבריאות אולי הכי נפוצה היום באוכלוסייה היא כאבי גב. הערכה היא שכ-80% מהאוכלוסייה במהלך חייהם יהיה התקף של כאבי גב. 80% מהאוכלוסייה מכירים מניסיון אישי. חווים את הבעיה, כן. כן. אני רוצה לשאול אותך, מה יש לך להציע לאנשים שסובלים מכאבי גב? מדובר על כמות אנשים רבה מאוד. כדי לפתור בעיה כלשהי, צריך להגדיר נכון את הסיבה לבעיה. ברוב המקרים שאני פוגש, אני רואה שהגדרת הבעיה, הסיבה לבעיה, היא לא נכונה. אם אדם הולך עם כאב גב לרופא, ונגיד שלרופא לא חלות שום מגבלות מנהלתיות, הוא אומר לו, טוב, בוא נעשה לך בדיקה, נראה מה יש לך בגב, ובלחיצת כפתור עושים בדיקת MRI, CT, צילום רנטגן, לא יודע מה. וברגע שהרופא מקבל את התוצאות, והוא רואה שיש נגיד בלט דיסק, אז הוא אומר לפציינט, או, אני רואה שיש לך פה בלט דיסק, זאת כנראה הסיבה לבעיה, אני מומחה בהוצאת דיסקים, בוא נוציא את הדיסק ונפתור את הבעיה. מה שהרופא מגדיר כבעיה, כסיבה לבעיה, אני מגדיר כחלק מהתוצאה. כאבי הגב ופריצת הדיסק הם שניהם תוצאה, הם לא שניהם סיבה. צריך להגדיר מה הסיבה. אז מה הסיבה באמת? הסיבה כפי שאני רואה אותה היא מחסור בגמישות ושרירים מקוצרים. קל מאוד בניסוי מאוד פשוט שאני אהיה מוכן לעשות אותו אפילו כאן ועכשיו על הרצפה. אם שריר במצב מקוצר, הוא נוטה לכאוב. שריר במצב מקוצר לאורך זמן, עוד יותר נוטה לכאוב. שריר במצב מקוצר לאורך זמן נתון לעומס, עוד יותר נוטה לכאוב. שרירי הגב שלנו ברוב הזמן מאוד מקוצרים. כשאנחנו עומדים, כשאנחנו הולכים, ברוב המצבים שבהם אנחנו יושבים, או בגלל שאנחנו מאוד זקופים, או בגלל שהרגליים שלנו רחוקות מהגוף, שרירי הגב שלנו נמצאים במצב מקוצר. בכל המצבים האנכיים, הם גם נמצאים במצב מאומץ. ואם אנחנו גם מחזיקים משהו על הידיים, ילד, מסע, כזה או אחר, עוד יותר גובר העומס על הגב. בוא נשאל את זה פרקטית. מגיע לך מטופל, בן אדם, שאומר לך, אני סובל מכאבי גב, מה יש לך להציע לו? אז אני מדבר עם אנשים בשלושה מישורים. מישור אחד זה תיאוריה, מישור אחד זה הרגלים, ומישור אחד זה תרגול. קודם כל, בעניין התיאוריה, אם אני מסביר איזשהו חלק של התיאוריה למטופל, זה בעיקר בגלל שהוא יבין שיש היגיון בדברים, שיש שם שכל ישר, ושזה יגביר את הסיכוי שהוא ישתף איתי פעולה. שנית, אם אנחנו לא נדע שום דבר בתיאוריה ולא נשנה שום דבר מהרגלים שלנו, אבל אנחנו נתרגל את מה שצריך, כמה שצריך, איך שצריך, יהיו תוצאות. כלומר, התרגול הוא הבסיס. התרגול מכוון לפתור את הסיבה לבעיה. לאנשים מאוד מאוד קשה לשנות הרגלים, ולכן אני לא מתעקש איתם על הרגלים, למרות שמי שירצה ללמוד, אז יש לי הרבה מאוד מה להגיד בהרגלים. בהרגלים אני מדבר על שני סוגים של הרגלים. הרגל אחד הוא הרגל ספונטני. זה שאיתו באנו לעולם, איך אנחנו עומדים, איך אנחנו מתכופפים, איך אנחנו נושמים, איך אנחנו הולכים וכן הלאה. הרגלים אחרים הם הרגלים שאני קורא להם הרגלים טכניים, שאנחנו מסגלים אותם לעצמנו באופן מודע ויזום. למשל, רגל קרובה אל הגוף זה מעריך את שרירי הגב. מאחר ואני חושב ששרירי גב מקוצרים הם הסיבה לבעיה הכי נפוצה, אז אני נוהג להמליץ לאנשים לשים רגל קרובה אל הגוף. זה הרגל טכני. אדם לא נולד עם הרגל הזה, ואם כן, טוב מאוד, לפעמים זה גם הרגל ספונטני. אבל רוב הפעולות שאני אציע לאנשים לעשות, כן, ההמלצות שלי תהיינה סביב פעולות שתעזורנה לשמור על השרירים במצב מספיק גמיש. סוד הבריאות הוא סוד האיזון, לך אני לא צריך לספר, בין המון המון גורמים מצד אחד להמון המון גורמים מצד אחר, אני לא אמנה אותם, אבל בתחום התנועה, האיזון הדרוש הוא בין כוח לגמישות. בדרך כלל האיזון הזה אצל בני אדם מופר לרעת הגמישות. כי כוח יש לאנשים כמה שהם משתמשים בשרירים, ואם השרירים בגב שלי חייבים לעבוד כדי שאני אעמוד למשל, או כדי שאני אלך, אז הם לא יכולים להיות כל כך חלשים. כי כל יום אני עומד וכל יום אני הולך, אז כל יום אני מאמן אותם לחוזק.
לעומת זאת, הם כן יכולים להיות מאוד מאוד מקוצרים. איך אתה מאבחן את הבן אדם שמגיע לך? אתה נעזר בבדיקות שהוא מביא איתו, באמצעים אחרים כלשהם? לחלוטין לא. הממצאים של הבדיקות הם לא מעניינים מהבחינה הזאת, שהם מגדירים את התוצאה, לא את הסיבה. כאשר אדם מגיע אל הרופא וכואב לו הגב ועושים לו את כל הבדיקות והרופא לא מוצא שום דבר, הוא אומר לו, אדוני, אין לך שום דבר. אבל שם כבר יש בעיה, כואב לאדם הגב כי השרירים שלו קצרים. אז איך אתה עולה על שורש הבעיה? ממה היא נובעת? קודם כל אני יוצא מנקודת ההנחה. אחר כך אני בודק את הבן אדם. אני אספר סיפור עם קבוצה של לוחמים מיחידת אליט שהיו להם 40% כאבי גב. ואני שואל את עצמי, עומדים לפניי קבוצה של אנשים בני 19-20, גברים, צעירים, בריאים, חזקים מאוד בכל חלקי גופם. האם יכול להיות שהגב שלהם כל כך חלש עד כדי שכואב להם הגב? זאת אמירה לא הגיונית בעיניי. וכשאני בא לבדוק אותם ואני רואה, עושה להם מבדקים אלמנטריים של גמישות, אני מוצא אותם חסרי גמישות במידה קיצונית. ואותם אנשים, אני מדבר בפירוש על מקרה לאנשים מסוימים, שערכנו איתם פעולות לשיפור הגמישות, שיפור ברמת כאבי הגב היה עצום במאות אחוזים. אז בעצם אתה מתאים תרגילים אישיים לכל בן אדם, על פי מי שהוא ומצבו וכן הלאה, כדי לשפר את הגמישות ולמנוע את כאבי הגב? התשובה היא כן ולא. כן, במובן הזה שאני מתאים לאנשים פעולות. לא, במובן הזה שכולנו, כמו ברעיון של הוראות היצרן ביחס למים שאנחנו צריכים לנשום או להעביר, כולנו בנויים פחות או יותר לפי אותו עיקרון. זאת אומרת שלרוב האנשים יתאימו פחות או יותר אותם תרגילים. אבל הרבה פעמים נפגשים באנשים עם מגבלות מיוחדות, בין אם זה כי הם נכים, בין אם זה כי יש עליהם עודף עצום של משקל, בין אם זה כי הם לוקים בחוסר גמישות קיצוני, ודברים שאני חושב שהיו יכולים מאוד להתאים להם, הם לא יכולים לעשות, אז התפקיד שלי למצוא להם דברים אחרים. אבל רוב הפעולות לגבי רוב האנשים, אותו סוג לפחות של פעולות היו עוזרות. עוד שערי הצלחות בטיפול באנשים עם כאבי גב, אנשים שהיו מועמדים לניתוח והגיעו אליך. צפרתי פעם הניסיונות שאתה רואה בקליניקה. קצת לא נעים לי לענות על השאלה הזאת, כי היא עלולה להציב אותי כאדם שחצן. אבל קרוב ל-100% מהאנשים שינסו, זאת תהיה התוצאה. אנשים, אם הגדירו נכון את הסיבה לבעיה ועשו את מה שצריך כדי לפתור את הבעיה, נדיר מאוד שאנשים, מניסיוני יש שני סוגים של אנשים שלא נעזרים. הסוג האחד, והם המספר העיקרי, הם פשוט לא עשו את מה שהצעתי להם לעשות. למה? ככה. זה כמו שאדם לא מפסיק לעשן, כמו שאדם לא עושה את מה שהוא צריך כדי לרדת במשקל או לשמור על כושר אירובי או לא יודע מה, אז הם גם לא עשו את התרגילים שאפילו לפעמים הם ניסו וראו שזה עזר להם. אבל הדבר הוא כמו, למה? לא יודע. זה לא התפקיד שלי לענות על השאלה הזאת. זה סוג אחד של אנשים. סוג אחר של אנשים שכאשר הם הגיעו אליי, הם היו כל כך כאובים שהם לא יכלו לעשות את מה שחשבתי שהם צריכים לעשות. אנשים האלה חשבו, נו הנה באתי עם אלורים כאבים ולא עזר לי. אבל האמת היא שמה שמאפיין את כאבי הגב, וזה מגובה היטב בסטטיסטיקה ובמחקרים, בשורה התחתונה נאמר פחות או יותר זה, 90% מבעיות גב, כולל פריצות דיסק, כולל בלטים, כולל כל מיני הקרנות ולא יודע מה, יחזרו לתפקוד מלא גם בלי שום טיפול. ומשמעות הדבר היא שאותו אדם שזה קרה לו, אם הוא פספס את הזמן ולא טיפל בזמן, אז שימתין שיהיה איזה שפל בכאבים, ואז יתחיל לעשות את הדברים הנכונים, כי זה נכון שמתי שאדם ברמת כאב מאוד מאוד אקוטית, קשה לו מאוד לעשות את הפעולות.